יהודה, שהם גם גויים, כן. תעמח, תעמח. שבוע שלם במשבר. אומר, יואו, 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 איך אני אחזור לחזור? תחזור לסטנדר. לא, מה, מי אמר שאין לי משבר? שיהיה עוד משבר. בינתיים תהנה, אין משבר בינתיים. קדימה! שירגלי, חבר'ה, אתם יודעים מה קורה? אני רוצה להסביר לכם יסוד שאני דיבות שלום מסלולים כותב את זה. ואני אעשה את זה בשפה שלי. יצר הרע לא צריך את העבירות שלך. יש לו עכשיו בשעות האלה בתל אביב, חבר'ה שיקורים, סוממים, שרוקדים ככה. נה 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 נה. שמח, שמח. איזה חיים, איזה חיים, חצי מת. מה הוא צריך את זונדל בבני ברק שבא ליצור ורואה מה השעה? מה, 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 לא צריך יאללה עבירות של חנונים. תגיד לי, מה היה צריך? הייתי עכשיו באיזה בית מדרש, זה שבאתי לפה. היה בחור צ'יק אחד, ועוד כאלה, אתה יודע, חמוד כזה, כמו תלה, כאילו זה, כאילו זה, הוא קם שזה מסודר, הוא בכוונה מפזר אותם. אז זה כאילו אנטנות כאלה, הוא מתקשר עם אל-ג'זירה, משהו כזה. הייתה לו חליפה, חצי כזה, ברוב שזה ישר חום, חצי שחור. בכיסים שלו מלא עלונים כאלה, גדולים כאלה, גיליונות, מלא עלונים. שתי כפתורים בחולצה אין לו, וככה רואה לו את הטיסית בחוץ ככה. הוא הולך מבסוט בלי חגורה, בנץ אחד נפל לו ימינה, אחד מחזיק אותו מאחורה שמאלה. תגיד לי, יצחק צריך את העבירות של הצבון צריך את זה? כן. זה מבזה את העץ הרע? שאני התחזק, שהתחזקנו ביהדות, התקרבנו באזרחי ישראל. נשבעתי והקיימה. קיצור, תהי לי שבת, תהי לי שבת שבתי, כן? טוב, אבל תקשיבו טוב. והנה, אז במובסי שבת היו הולכים לסעודה רביעית לאיזה מקום בחולון, באחר מהישיבה. אז היה שם חבר'ה שבבניקים, שהם נולדו חרדים, והם קצת התדרדרו. אז הם התחילו לשיר, הם עברו לידינו ורצו להתלהב לידינו, שהם יודעים שירים חילונים כאילו. אז כאילו אחד עובר לידי וישר, פדד אשב, גם תפילה שלי. מה זה בבא שנייה? א', אתה טועה. אתה מקצץ בנטיות של הזוהר. מחילה מכבודו, השיר הוא, בדד אלך, גם תפילה אין לי. כבודו צריך לדייק. אתה לא יכול לסלף דברים. רבותיי, הדבר שאני אומר, מה אתה מתלהב? מה אתה מתלהב? מה אתה מתלהב? עצרו, עצרו. תקשיבו טוב, רבי, היצר הרע לא צריך את העבירות שלך. מה הוא רוצה? את הדיכאון. אין לי כוח לקום בבוקר, מסתכל מהשמונה, עוד יום, אין לי בטח לקום, תפילה בלי חשק. ואז כאילו סדר א', סדר א', שנים. הוא מתחיל בסדר ב'. למה שאני אקום? יש לך זוקי כבר שנים שאני ישן? אין ריהוטה מספיק לחזוקי הזאת. הוא ישן, ישן. מה התשובה היא? קודם כל תקום. תלך כאן צדיק קדימה. מצידי תעשה ברוך שאמר תחזור לישון מצידי גם. למה? אני לא נשאר במצב סטטי. אני תמיד ממשיך קדימה. יהודי לא מתייאש. סיפור מהיר, רבי ישראל, סיפור מהיר. גם רבי ינקלה גלינסקי סיפר פעם אחת, שהיה לו משבר. הוא סיפר, רבי ינקלה גלינסקי שהיה לו משבר. חברים, חברים, חברים. זה עכשיו השלמות זמן על הריקוד של דוד השני. הזמן פציעות. ובנוברדוק היה נהוג שמי שהיה לו משבר, הוא לפני כן, הולך לנוברדוק הגדולה שם, מקבל מוסר מאיזה אברך, יושב אליך אברך, שוחט אותך. נמדן לעצמי זה היה? שב. אבי ירס, אה?
לא, הוא לא אוויר אס. מה שמרה? כן, מה שמרה? מה שמרה? לא, לא, שאין. היה יותר מוקסר של נוברדוק. אני היה בחור שהגיע לפני איזה שבועיים בערך. אמר לי הרב, אני לא מסוגל הרב. אני רב סמארטפון הרב. הרב, אתה תבין אותי הרב. אתה שמע, נראה לי תגיד הרב. מה אתה רב, אני רב סמארטפון. לא יודע איך הבריק לי פתאום בהשראה האלוקית. לא יודע, אין בעיה. אני תראה לי, לא סמארטפון, אני אשר לך. מה זה אשר? לא אשר. אני כאילו לא, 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 לא. לא יתערב לך? תגיד לי דבר דורה. תסתכל, עשה לי... אין לי. ואתה תגיד לי דבר חוכמה. אמרתי, מה זה? דבר חוכמה? משהו מכיתה א'. שאתה מכיר את המוח שלך? על הצד שיש לך מוח. את המבנה יש לך. תגיד לי דבר חוכמה! אמר לי, האמת הרב, אין לי מה לחדש לך, אין לי מה... אמרתי, אין לך לשי, תגיד לי דבר חוכמה שאני יודע אפילו. אמר לי, מה, השם מזורחת וכאלה דברים? אמרתי, שמע, אני אישית יודע שאתה מדומטם. תמיד ידעתי. שאלה אם אתה מודע לזה, זו השאלה. אמרתי, שים לב, אתה מפגר ואתה יודע שאתה מפגר. הנה, בבקשה, זה ראה, זה כאילו, זה אפילו לא ראייה. זה לא שאני צוחק עליך, אתה מוצחק ועומד. זה לא מסתלבט, אתה מסתולבט. זה לא בגברה, זה בחפצה. אמרתי, שמע, ובאייפון אין שם חוכמה יותר מדי. אז אתה מטומטם, אתה רוצה להיות מטומטם? ולכן אני תמיד כועס שאומרים, יאללה, איפה אני בלבטים? מה בלבטים? בלבטים אין להם תורה. אין להם תורה. אברכים יש להם תורה וגם לא יכולים לסמוך על עצמם. עיין אברהם אבינו ברח מילות. אברהם שהחזיר את כל המתשובה, ברח מילות. חברה רעה. רבה אורבר ליווה את ביאליק לרכבת. אמרו לו, מה זה, אדמור? הוא אומר, הוא לא אדמור, אבל הוא יכול להרוס אנשים בדרך מרוב ההרס שלו. לכן רבה הוא בליווה אותו לרכבת! מי בלבט? שמה, שהוא לא לומד כל היום? אין לו את המאגנה ומצלה? מי יכול להילחם ביצר הרע? אתה קונה סמארטפון? אתה נורמלי? רבו ישראל, היצר הרע חולה על זה! למה? ובפרט עכשיו שיש לו בעולם את המכשיר התמה הזה, הוא שמח, למה? כי המכשיר התמה הזה, אתם יודעים מה הוא מביא לאנשים? לא עבירות, זה לא יצר הרע, זה תמיד היה. הוא מביא להם עצבות בנפש. אם אין לו את המכשיר כמו מחור, בוא לקומן, יו, שבת, יו, שבת, איזה לילה ארוך, הוא גם שמונה פעמים אוכל צ'ונט, אוכל, עובר שש שעות, אוכל מעדנים של קרלו, ואז נהיה קרלו, נהיה חם לו, הולך, ישן, קר, עלה וטבל, ירד לספק, יו, לא נגמר, יא בויה, לא נגמר לו הלילה, לא נגמר לו הלילה, כמו לקומן, איפה האייפון שלי? הוא מתקשר לרב וקרא לך, יש מצב אייפון של שבת, תגיד לי, יש מצב לעשות אייפון של שבת? משהו של צומת? אתה גולש בגרמה? איי, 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 איי. היצר הורי אוהב את המסכנות הזאת, את הבן אדם, אתה יודע, שולחים לה את האייפון? מה איתך? בסדר, ברוך השם, יש שבת, מה, בסדר? מה, איך אתה מרגיש? ברוך השם, איך היה השבוע? מה עשית כל השבוע? ברוך השם. מה עושה? כל השבוע גלש, יום איזה פחד, זה פחד. זה היצר הרוח, היצר הרוח מתוק לו. שיהודי יושב במיטה, כמו כבול בזיקים, סגור ככה, עם הרגליים ככה, עד שהוא זז, עד שהוא קם, וזה לא נוסחק את הרגליים. יצר הרוח עולה על הרגעים האלה. ואז יש כאלה הולכים למקווה שעה ועשרים, אין לו כוח להוריד את הבגדים, וגם במים עוד רעת, אחר בפנים, אז גם במים לתקרה של המקיר, הוא אומר, מעניין מי בנה פה את המקווה הזה, מעניין. ואיזה שנה הוא קם. העצלות הזאת, החוסר להמשיך קדימה, זה הממתקים של היצר. הרגליצקי הגיע, קיבל מוסר בנוברדוק, מגיע אברך נוברדוקר, מפרק אותך. אומר, פירק אותי אברך, ואחרי זה, לפני שאתה חוזר לישיבה, צריכים להיכנס לחדר חשוך. חדר חשוך. ושם בחדר חשוך, עם נר דלוק, לומדים שלוש שעות רבני ייינה. להחזיר אותך למצב. שלוש שעות, בשפתיים דולקות, רבנו ייינה. אומר, ואני בא להיכנס, אמר לי הבחור שנתן לי מוסר, תבדוק שאין מישהו לפניך שסיים. כאילו היום היה כמה במשבר. שהגיעו. הוא אומר, אני בא להיכנס, היה חשוך,
פתאום אני שומע צעקות, איי, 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 אייל מי, אייל מי, די, מה אדם ירמי אילולה, הגברה שם, עירו ונונדלת, איי, בוכה, איי, מה יהיה איתך? צועק על עצמו, אומר, זה וואי, אומר, זה במשבר זה? זה ברור שהיה במשבר? אומר, זה ברור שהיה במשבר? הבויסאי, הוא מתקרב קצת, את מי הוא רואה? את הסטייפלר. אבגניסקי אומר, קיבלתי קודם כל חיזוק באיכשהו צעק שם את המוסר, אבל אחרי זה קיבלתי יותר חיזוק, אתם יודעים מה החיזוק? שגם לסטייפלר היה משבר. רק לתת לכם מושג מי זה היה סטייפלר, חוץ מהשתוגעים כנסיינקים, כי הרב אלישי אומר שהקהילות יעקב זה לא הסטייפלר. מה הכוונה? זה לא משקף אותו. הוא אומר, הסטייפלר כתב את הקהילות יעקב מהשיריים של השיריים של הגאונות שלו. הוא אמר, הוא רצה שגם בלבטים יבינו, לכן הוא כתב את הכנסיינקים. קריב כנסיינקים. אומר, הרב אלישי אמר, שהייתי מדבר עם הסטייפלר, עם המחותן, אומר, הייתי קושר את הראש ברוב העיון שלו, של הסטייפלר, היה לו עיון מבין. פעם, כשהוא הגיע לרבי מרב זמבה, רב זמבה, לא כזה, רבי זמבה, רב זמבה, זומבה, זה אחד הרבנים הגדולים, הוא הגיע לקרב לו הסכמה, והרב היה עסוק בכל מיני זה, הסטייפלר ישב עם גמרא מסכת כתובות, אומר, ישב שם איזה שעה ורבע, אז מישהו שאל אותו מה עשית, אומר, בינתיים הספקתי 22 דפים במסכת כתובות ראשית תיספס. גם אחד שמספיק בשעה ורבע, 22 דף בכתובס עם תיספס, האדם הזה היה לו משבר. גם הסטייפלר היה לו משבר. אלא מה, המשיך קדימה! והיה סיפור ידוע, שאחד בא מגיע הסטייפלר, אמר לו, הרב, אני סובל בחיים, אשתי, חמתי, שמיגי, ראילני, קשה לי, קשה לי, אמר לה, הסטייפלר, מה אתה עושה ממני? אמר לו, הרב, איך זה? איך זה הרב שאני סובל? אמר לה, הסטייפלר, אתה לא זוכר אותי? אמר לו, מה? אמר, למדנו מאותו תלמוד תורה. אמר לו, הרב, אז איך אתה יצאת סטייפלר ואני ספיידרמן, איך? אמר לו, הסטייפלר, אין הבדל בינינו, רק הבדל אחד, אתה נתקעת! ואני המשכתי. היו לי קשיים בחיים, תקשיבו, אמר לה, סטייפלר, אני אכלתי במשך ימי חיי שנים על גבי שנים, לא היה לי מה לאכול בשבס. הייתי אוכל בשבס לחם שחור וטונה וסרדינים, לחם שחור בשבס. בשבס! אומר, אבל המשכתי הלאה. ואז הוא אמר, משפט מפחיד. הוא אומר, אתה מדבר איתי על צער גידול בנים? הוא אומר, חיים כשלי? הוא אומר, פעם שברתי עליו מטאטא? זה שמעתי בראש שיבה שלי. ומנה זה היה, חיים, קימה ריים, אבוס, קימה ריים, שם יחוד, כשהוא עושה את זה. יואו, גדול הדור, כמובן זה מושגים שלהם. שהוא לא קרא קריאת שמע בדקדוקיה וטעמיה, הוא אומר שהוא לא יודע שם זה משהו של הגדולים, זה לא קשור אלינו. הבייסאי, סטייפלר אומר לו, אתה נתקעת ואני המשכתי חביבי. רבותיי, אם העובדיה עולה לשמיים, בתור עובדיה מוכר אבטיחים, אני מבטיח לכם שלא ידענים אותו. למה? לגור בבית עם עוני, שכולם בבית עובדים כמעט, ואין מה לאכול בבית, ופעם אחת אפילו לעליים הוא לא מצא לכם גרביים בחוץ. מה אתה רוצה, אלוקים? מה שאני אלמד תורה, אין מה לאכול בבית. אבל עובדיה לא חיפש מה לענות למעלה. עובדיה אמר, אני חייב להמשיך הלאה, החיים לא מחכים לאף אחד. יש כאן יד, אני משך קדימה, שהעולם ייתקע, אני ממשיך הלאה.